שלום, אני רוצה לשתף אתכם בחיבור שלי לתוכנית המעשירה והמיוחדת שאני נחשפתי אליה. אני הגעתי למקום הזה מהרצון למצוא בעצם שקט מחשבתי ונפשי סביב האוכל. חיפשתי דרך שמשלבת בתוכה גוף נפש, שכן נותנת מענה גם לאוכל, וביחד עם זה משלבת את המעבר שהיא הבנת המקומות שמהם אנחנו ניגשים לאוכל. אני מרגישה שכרגע התוכנית מאפשרת לי להיות בעכשווי, לקחת אחריות על הבחירות שלי, להיות מדויקת בזמנים ובכמויות, ולהרגיש תמיכה מאוד משמעותי ואוהבת. בעזרת זה אני ממש מרגישה איך אני מתחזקת, ואיך אני הופכת את הבחירות שלי לדבר שנכון לי. אני ממליצה בחום ולכל מי שמחפשת שקט, סדר פנימי, בחירה מתוך רצון ואמונה, להיכנס ולהיות שותפה לתהליך מדהים ומעצים ומגוון של תוכנית שנקראת חמשת הכוכבים. בהצלחה.